לרבנית הקדושה הזאת זוכרה, התכנסנו כאן היום כדי לחלוק כבוד אחרון לרבנית הקדושה הזאת זוכרה, בעלת רגלי רקדנית חיננית גושבניך. שיירת ההלוויה תצא ממעונה אשר על יד פנימיה י"א בעוד מספר דקות. לדברי הספד, אני מתכבד להזמין את ראש הישיבה הרב משה, בבקשה. לא כמו זה, אפשר לחשוב קצת מהם לעצמנו, מתחד עם זכרה של אהובתנו, יקירתנו, גושבני זצ"ל. אוי, אמא, היה לנו! אנחנו באים, קודם. אחר כך, מושב. הייתה נבט קמאית, אנושית, הייתה מקפצת, לחירות נפש של ממש, הייתה שקטה, נכבדת אל הכלים, וכאשר רצו להידבק בה, וללמוד ממנה הייתה עצה, רצה לה בבחינת, יכול לבוא מה כבוד, כבוד רודף אחריו. אני נזכור, הולכה לחינם, הצדיקים, מכפרת. כמו כן אני... אני לא מבין מה כל אבן. ברוך השם, עכשיו סוף סוף, אני נתחס להגיש בצהריים, ואורי לא מתנונן לי על האוכל. נראה לכם שזה בא בקלות, יודעים כמה עיד ועטלה לוקחים על חיסון? מה, אה, מה אמרת, אה, לבואי שאני אמרתי לך אלפי פעמים, פעמים שערבים בישיבה זה רעיון גרוע. בוא אני אסגור לך חשבון פה שאני וגן סגרנו על עצמי זמנו עם אבא. בוא לפה אני אראה לך. רגע, רק שנייה, קרמון, את גם במוצ"ש עכשיו? לא, עכשיו עד בבוקר. שלא יהיה עובד במדבר. נכון, זה באמת צודק. טוב, חזנה, בבקשה. הייתי גנב! והיית כאן. למען השם, היא הייתה רק גם עבד. אה, אולי בשבילך. שלום,